נפתור את שאלה מספר 1 משאלון 804 שהיה היום בצהריים. כאן ארז כהן ואנחנו באנקורי בחיפה. היה נתון שאלונה ואריאל יצאו כל אחד במכוניתו מעיר A באותה השעה. הנה העיר A ואלונה נוסעת לכיוון הזה ואריאל נוסע לכיוון השני. נגדיל את זה טיפה כדי שיהיה לנו יותר נעים. מספרים לנו שהמרחק מ-A ל-B הוא 60 קילומטר, ושהמהירות של אלונה גדולה פי 1.5 מהמהירות של אריאל. אז סימנתי את הנעלמים ב-1.5 V ו-V. מספרים לנו שברגע שאלונה הגיעה ל-B, אריאל הספיק לעשות רק 0.4 מהדרך מ-A ל-C. החלטתי לכנות את הדרך מ-A ל-C about X, ובצורה כזאת הצלחתי לרשום שהוא הספיק לעשות 0.4X. ניקח את הדרך 60, נחלק אותה ב-1.5 V, שזה דרך חלקי מהירות, ונקבל את הזמן שלקח לאלונה להגיע לביתה. זה הזמן שלקח לאלונה להגיע לביתה. בזמן הזה נוסע אריאל בדיוק 0.4X. אז לקחתי את הזמן שלו 40 חלקי V, הכפלתי במהירות שלו שהיא V, וזה שווה ל-0.4X. V ו-V נופל, והדבר מאפשר לנו למצוא את X די בקלות, והוא יוצא 100 קילומטר. בסעיף ב' אנחנו מתבקשים למצוא את המהירות של אריאל, והנתון הנוסף הוא שלוקח לי אריאל מאותו רגע שאלונה הגיעה לביתה, כלומר הוא עבר 0.4X, בדיוק 40 קילומטר, לוקח לו עוד שעה להגיע לביתו. כלומר, לוקח לו עוד 60 קילומטר לעשות בשעה. 60 קילומטר לעשות בשעה זה 60 קמ"ש, או אפשר ממש לייצר משוואה. קראתי לה מהירות שלו V, כמובן ששעה אחת, אז מהירות כפול זמן נותן דרך. ומכאן חילצנו את V שזה 60 קמ"ש. וזה היה תרגיל מספר 1.